בוועדות, אני משתדל באמת להיות בהרבה דיונים, וגם פגישות, טוב, פגישות עם הרבה ארגונים, אז בדרך כלל זה מאוד מאוד אינטנסיבי. וואו, אני לא בטוח שרציתי להיות חבר כנסת. אני רואה חשבון ומשפטן, 15 שנה היה למשרד רואה חשבון, אבל תמיד התעניינתי בפוליטיקה, והצטרפתי ליש עתיד עם הקמת המפלגה, וזה פשוט שב אותי פנימה, ועם הזמן הבנתי שאני יכול לתרום יותר בעשייה הפרלמנטרית, דרך החקיקה, דרך מענה לפניות ציבור. זה החזון, כלומר, אין לי חזון להיות שר. יש לי חזון להמשיך ולתרום. אני אף פעם לא מרוצה. אנחנו תמיד שואפים ליותר. אנחנו כמובן מנסים לגרום לתקשורת כמיטב יכולתנו לשקף נכונה את הפעילות שלנו. ואני מאמין ככל שנמשיך במה שאנחנו עושים, אז זה גם יבוא לידי ביטוי גם בתקשורת. התקשורת השתנתה, גם גופי התקשורת, ריבוי מאוד גדול של ערוצים ושל התחנות ועיתונאים, אז כמובן לא כל מידע הוא אמין. אבל אני חי עם זה בשלום, אני מצפה מעיתונאים לשקף את האמת, לדווח את האמת ולא להמציא דברים, אבל שוב, אני מקבל את זה בהבנה שלפעמים גם ממציאים. אני מתמודד מגיל 3 עם גמגום ובעצם עשיתי דרך לא פשוטה עד שאני יושב עכשיו מולכם ומדבר. זה לא היה לי פשוט, זה לא פשוט לי גם עכשיו, אבל אני חושב שעצם העובדה שאני עושה את זה, אני מעביר מסר לכל אותם עשרות אלפי מגמגמים בישראל שמפחדים לדבר, בעיקר ילדים, ואני הייתי ילד כזה שיושב בשיעור ופחד לקום ולענות מהפחד להיתקע, אז אני תמיד אומר להם שהגיע הזמן שידברו. אני אשמח להמשיך בכנסת. אני מאוד אוהב את העבודה הפרלמנטרית, ובכל מקום שאני אוכל לתרום ולהביא לידי ביטוי את היכולות המקצועיות שלי. קודם כל, אני אשמח להיות שם, וכמה שיותר גבוה.